שלום, בשיעור הזה אנחנו נלמד מה זה סקרין קסטומטיק ואיך מפעילים אותה. סקרין קסטומטיק היא תוכנה חינמית להקלטת פעולות שאנחנו עושים על גבי הצג, תוך כדי הקלטת הקול שלנו. באמצעותה אנחנו יכולים להקליט שיעורים שאנו מציגים בהם מצגות ומדברים, או מסבירים על קובץ וורד, או קובץ אקסל ומדברים תוך כדי. בשביל להפעיל את הכלי אנחנו צריכים קודם כל בגוגל לחפש סקרין קסטומטיקס, הנה יש לי אותה פה, ולנווט אליה. בכניסה הראשונית כל פעם יעלה לנו חלון של ג'אווה שאנחנו נידרש להפעיל אותו. כרגע אנחנו לא רואים את זה כיוון שאני כבר נכנסתי לכלי ואני מקליטה באמצעותו, אבל יש לנו את זה פה בצילום מסך. זה קובץ הג'אווה שהוא יבקש להפעיל. אנחנו פשוט צריכים ללחוץ על run, הוא מפעיל את הקובץ, ואז אנחנו מגיעים לעמוד הבית שלנו, ומפה אנחנו יכולים כבר להתחיל לעבוד. זה הכל בינתיים. תודה.